ראשון. צ'קו למקבל למרכז, והכדור הזה הולך החוצה. יופי של התקפה, מקרייב לא מצליח לנתב את הכדור למסגרת. אשדוד מרצית עכשיו להתקפה משלה, הנה אוחיון בתוך הרחבה, אוחיון! מה מסמן השופט? כדור עונשין מ-11 מטרים לזכות מועדון ספורט אשדוד, אחרי הכשלה על אוחיון מצידו של אוסטין אג'ידה. הזדמנות מצוינת לאשדוד לעלות ליתרון ראשון כאן במשחק. אוחיון מול אג'ידה, אוחיון בימין, אג'ידה עודף, עוד הזדמנות לאוחיון, עכשיו זה בפנים! 1-0 למועדון ספורט אשדוד. איזה חוסר מזל מצידו של אג'ידה, הוא מצליח לעצור את כדור העונשין הזה שניווט הישר למרכז השער, אבל מצליח הכדור הזה להגיע הישר לרגליים של אוחיון, שבקלות מגלגל אותו לרשת. הנה לוזון, כדור למרכז, אורג'מן לא מצליח להשתלט. הנה הזדמנות עכשיו של דיין! הכדור הזה מעל השער. יופי של ביתה של גיא דיין. קרן מצד ימין לזכות הפועל פתח תקווה. שימו לב, רק שחקן אחד בתוך הרחבה. ועכשיו גם לוזון וגם סטולר וגם גל כהן. והכדור הזה הולך לידיים של מרציאנו. איזו החטאה של זגורי. סטולר לא מגיע לכדור, ועכשיו ההזדמנות של מקרייב! מקרייב עוקף את אג'ידה, אבל מקרייב לא כובש! איזו הזדמנות גדולה לאשדוד להכפיל כאן את היתרון ואולי לנעול את המשחק כבר במחצית הראשונה. צרפתי מקפיץ את זה ללוזון. הנה ההזדמנות עכשיו של דיין עם כדור רוחב. יש שם נגיעת יד, השופט אומר להמשיך, והביתה המסיימת הולכת החוצה. ניסיון טוב של הפועל פתח תקווה, סוף סוף קצת כדורגל, אבל הכדור הולך החוצה מהרגל של זגורי. ביטון צ'קול עם כדור למרכז, והכדור הזה יוצא החוצה. איזה מזל להפועל פתח תקווה. מונדו אביטן, כדור עומק של אביטן, הנה מקרייב, הצלה גדולה של אג'ידה. איזה כדור מצוין של תימור אביטן, אבל הביתה של מקרייב הולכת הישר ליד של אוסטין אג'ידה. אביטן, עכשיו זהו סרקי בימין, לפינה הרחוקה, אבל הכדור הזה יוצא החוצה. חוטאבה, מורזאב. הנה הכדור עולה לתוך הרחבה, תורג'מן למרכז, ואקסברד כובש! דקה 87! שוויון אחת באצטדיון רמת גן! אקסברד משיג את השוויון, עושה אחת אחת אחרי מסירה מצוינת של תורג'מן.